40 שניות. תראי, אני לא יודע למה מתכוונת קיצוץ. אין שום קיצוץ, זה קודם כל. החוק רק מגדיל את מספר זכאים לקצבה. אז להגיד קיצוץ... בכל זאת, קצבת הקשישים תרד רגע באופן אחד, משמעותי. שאלת שאלה מורכבת, אז אני עונה. החוק נקרא תיקון קצבת הזקנה. כשמו, כן, אנחנו מתקנים פה עוול של שנים. נכון, חלק מהקצבאות השתנו קצת, אבל אין פה קיצוץ. להפך, יש פה תוספת. מצטרפת אלינו חברת הכנסת איינה עמנואל ממפלגת העובדים. חברת הכנסת עמנואל, שמעת את חבר הכנסת גולדמן, המפלגה שלך חרתה על דגלה סדר יום חברתי. מאיפה אתם בכל הסיפור הזה? תראי, אנחנו היינו רוצים לתת כמה שיותר כסף לכולם, אבל בסופו של דבר, במציאות, הכסף הזה צריך להגיע מאיפשהו, צריך להבין את זה. ומה עם הקשישים שישארו בלי כסף? תראי, אף אחד לא יישאר בלי כסף. הקיצוץ יהיה מזערי. אנחנו עשינו כן, יהיה קיצוץ. זה... יהיו קצבאות מסוימות שהשתנו. זאת אומרת, מטרת... את נגד הקיצוץ? צריך לזכור, זה לא תמיד יש דברים שהם לא באים... אני חושב שמה שאיינה התכוונה לומר... אני יכולה לדבר. יש קיצוץ, ואני מתנגדת לזה. אבל אני לא פה בשביל לדבר בשם עצמי, אלא להציג את עמדת המפלגה שלי. המפלגה שלי עשתה את השיקולים שלה, היא תומכת בקיצוץ והיא רואה בו צעד חיוני. רגע, לפני דקה אמרת משהו אחד. המפלגה שלי תצביע בעד. אני אצביע נגד. עינה! בדיוק חיפשתי אותך. יש לך רגע? האמת היא שאני... עינה, אני אשמח אם נוכל לדבר בכנות. ראיתי את ההופעה שלך אתמול בחדשות. זאת אשמתי, כנראה שהייתי לא ברור. היית ברור. אני לא יכולה לתמוך בחוק הזה. כן. אני מבין, באמת. אבל אנחנו באופוזיציה, וזה היה מצב. ובאופוזיציה אם לא נפעל כאיש אחד, לא יהיה לנו שום כוח. מי שנפגע אתמול זאת לא הממשלה, זה אנחנו. את חדשה פה. אני יודע, אני זוכר בעצמי, לוקח זמן עד שהם מבינים איך הכל עובד. חשבתי שאנחנו נגד איך שהכל עובד. אנחנו נגד איך שדברים מסוימים עובדים. אבל את צריכה לבחור את הקרבות שלך, את לא יכולה פשוט להתנגד להכל. אין לנו רוב. אז אם אנחנו רוצים לשנות דברים, זה באמת מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו צריכים עזרה. ואם את תצביעי נגד הקואליציה, איך אחר כך תעבירו חוקים? בלי תמיכה, בלי אנשים שירצו לעזור לך? גם אני, למה הסכמתי? כי בתמורה הממשלה תתמוך ברפורמה שלי בחינוך, סוף סוף אנחנו נוכל להוריד את מספר התלמידים בכיתות. וגם לך הם יעזרו עם החוק שלך לנשים מוכות. זה חשוב. יותר חשוב מרעם. את רוצה שהחוק שלך לנשים יעבור, נכון? אני לא... הנה, אני מנסה לעזור לך. להצבעה היום תהיה השפעה מכרעת על המשך הקריירה הפוליטית שלך. לא. בסדר. את מושעת לחצי שנה מכל הפעילות הפרלמנטרית, בלי ועדות, בלי הצעות חוק, בלי הצבעות במליאה. אתה לא יכול להשעות אותי מההצבעות? תגיעי למליאה ותגלי. אף אחד מאיתנו לא מסכים לחוק הזה. אף אחד מאיתנו לא רוצה שהחוק הזה יעבור. כשאני אמרתי שאני אתנגד, אז שוורץ החליט להשעות אותי, והוא יכול לעשות את זה כי אני רק בן אדם אחד. אבל אם 5 מאיתנו, אפילו 3 התנגדו לחוק, אז הוא לא יכול לעשות שום דבר. שוורץ חושב שהוא שולט בנו. הוא חושב שיש לו כוח, אבל אין לו כלום. זה אנחנו ששולטים בו. מה איתכם? מתחילים? אתם יכולים לבחור. אני אצביע נגד. כל הכבוד.
מאבטחים? למה? בגלל שלקחתם כסף לסגלים? שמישהו יפתח לכל למה עשית את זה? בשביל שיהיו 28 תלמידים בכיתה במקום 30? מה אתה חושב שיקרה לאנשים האלה?